יאללה חבר'ה. יאללה, עודד. שם את המדבקה, רואה את המסך שלהם? זה מסך פה, על לווייני הכל. נאנה! סטופ פה מאחורה גם. מה? אז זה סוגר הכל. לא יודע, אני אחרי היום לא נראה לי שאני אוכל לשמוע הכל. לא, בזמן שזה, תסתכל מתי הם מכניסים את זה. הנה, היא עומדת ומכניסה לשם, עכשיו. תסגור חזק. תכניס את האצבע בפנים. חייל!